באוקיינוס קטנטנטון. המגלשה חורשה בעמון וארבע עשר כלים טיפטיפה מוזרים שמהם לעולם לא נמאס. אז בואו ונשיר, היי, נעים להכיר את פלור, סולינה, גולי ובס. הנה זה מתחיל, מוכנים הפלנטונים. Оп. Оп. Уа! Вау! О. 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 А? А? איזה חום, אפילו הרוח הסתלקה. הנה, תצטנני לך. אה, מה, את לא רוצה רוח? את אוהבת את החום, אה? טוב, אז אני אעשה רק על עצמי. תשמע, זה רעיון לא רע לעשות לנו צל בעזרת הגלגל, אבל זה לא פשוט להחזיק את זה כל היום. אנחנו חייבים כאן איזו פיסת צל. דוקטור דאג, לפני שממשיכים לשחק, צריך לחשוב על פתרון, איך להתגונן מהשמש. יש לי רעיון! נבנה סככת בוץ! אז מה אם זה היה הרעיון שלך? למה להתעצבן? נצטרך עוד חול, אין בעיה. אני אבקש מסולינה. גולי! סולינה! אני כל כך שמחה לראות אותך. באמת? בהחלט. התייבשתי לגמרי. תוכל להביא לי בבקשה כוס מים? איזה צירוף מקרים משמח. בדיוק באתי לבקש ממך קצת חול. אז אתה תביא לי מים, ואני ב... בבקשה. לא, בתמורה אתן לך חול. בתמורה? לא נהוג להגיד בבקשה? אתה לא טועה, גולי. אבל תמורה זה שונה מבקשה. תמורה זה כשאני נותנת לך משהו שאתה צריך ומקבלת ממך משהו שאני צריכה. וואו, זה היה כל כך יפה מה שאמרת. אני יודעת, ככה שנינו מרוויחים מהקשר שלנו. גולי? כן? אני חושבת שמן הראוי שתביא לי קודם את המים. את צודקת, כל כך לא מנומס מצידי. אני הולך להביא לך מים. גולי! פלור! איזה יופי שבאת לבקר ביום חם כזה. באתי לבקש ממך מים, גולי. ממני? נהדר! גם לסולינה נתתי. אתה פשוט היחידי כאן שיש לו מים. אוי, תודה! זה כל כך מחמיא. אז אפשר לקחת? בוודאי. ומה תתני לי בתמורה? בתמורה? כן, אני נותן לך משהו שאת צריכה ומקבל ממך משהו שאני צריך. מה אתה רוצה בתמורה? האמת שלא הייתי מתנגד לאיזה פרי מתוק. פרי מתוק? גולי, אני ביקשתי ממך מים כי כל הצמחים שלי התייבשו מהחום, ככה שאין לי כרגע פירות בכלל. זה נורא. אני יודעת, ולכן אני חייבת להזדרז. בוודאי, פלור. קחי מים ורוצי. תודה, גולי. יש באדמה, אבל זה בסדר. את יכולה להביא לי את זה אחר כך כשיהיה לך. את מה להביא? התמורה. הפרי המתוק שלי.
בסדר, גולי, אין בעיה, תקבל תמורה על המים שלך. בהצלחה! מעניין איזה פרי זה יהיה. דוקטור דאג, מצאתי תחביב חדש. לתת משהו ובתמורה לקבל משהו אחר. אוי, זה כל כך כיף! דוקטור דאג, אולי גם אתה רוצה שאני אתן לך מים בתמורה למשהו שאתה תיתן לי? שלום, גולי. או, שלום, בס. איזה חום היום, אה? אני נמס? מה אתה עושה? אני בונה סככת פוץ, כדי שיהיה לי ולדוקטור דאגצל. או, זה רעיון נפלא, ואפילו חשוב. צריך עזרה? עזרה? ממך? אני אשמח. יש לי אפילו רעיון איך לבנות בסיס חזק יותר לסככה. איך? אני אביא לך אבנים מהפלנטה שלי, וככה נחזק את הבוץ שלא יברח. וואו, בס! זה רעיון פשוט מצוין. רגע, ומה אתה רוצה לקבל בתמורה? בתמורה? כן, בדרך כלל מבקשים ממני מים, אבל אם תרצה משהו אחר, רק תגיד. משהו בתמורה? לא, מה פתאום? לא? הרי בשביל מה יש חברים? לתת עזרה גם בלי תמורה. באמת? בוודאי. מספיק לי לשמח אותך. זה כבר עושה לי טוב. אני לא צריך שום תמורה. בס, זה כל כך יפה מה שאמרת עכשיו. אין באדמה. אוי, לא. ואני אמרתי לפלור שיש באדמה. מה באדמה? אני חייב ללכת אליה ולהגיד לה שהיא לא צריכה להביא לי תמורה. לפלור? הוא בטח קריר אצלה. אני אצטרף אליך. פלור! היי, גולי, הפירות עוד לא בשלים. לא, לא. באתי להגיד לך שאני לא צריך תמורה. לא? לא. הרי בשביל מה יש חברים, אה? לעזור ולתת גם בלי תמורה. ואם שימחתי אותך, זה... מספק. מספק. אותך. אותך. לא, לא אותך, אותך. כלומר, אותי. כלומר, אותך. וואו, גולי. איזה כיף לשמוע. המים שלך בהחלט שמחו אותי, וגם את הצמחים. וואו, זה משמח אותי כל כך שיכולתי לעזור. פלור, בס, גולי, מה זה? אתם עושים מסיבה בלעדיי? מסיבה בלעדייך? בחיים לא. הבאתי קצת חול בשבילך, פלור. חשבתי שתתני לי בתמורה כמה אשכולות ענבים. או, סולינה, לצערי, אני לא צריכה כרגע חול. אני מבינה. ולכן, תאלצי לקבל אשכולות ענבים בלי לתת תמורה. מה? באמת? ואני חושבת שגם שאר הפירות הבשילו, אז אפשר לעשות מסיבת פירות. כן! מסיבת פירות! ועכשיו, שהעצים התאוששו, נוכל לעשות מסיבת פירות בצל. ללא שום תמורה? אם את צריכה עצה טובה, אם את זקוקה לעזרה, אני אתן באהבה, בלי לבקש תמורה. די לי שאני עושה אותך שמחה, החיוך שלך זה כל מה שאני צריכה. לא רוצה להתחשבן, מה אביח מתמורה? רגע, רגע, אם אתן, מה יתנו לי חזרה? טוב לי שאני יכול פשוט לתת הכל, בלי לתת זה באמת הכיף הכי גדול. אם חסר לכם דבר מה, מהירי גגירי, בואו קחו במתנה, ככה זה בחברים. אם חבר זקוק ליד או לחטא, לחיוך או לחיבור, ניתן הכל, ניתן את הכיף. לא רוצה להתחשבן, מרוויח בתמורה, רגע רגע אם אתן, מה יתנו לי חזרה. טוב לי שאני יכול פשוט לתת הכל, כי לתת זה באמת הכיף הכי גדול. לתת זה באמת הכיף הכי גדול.
גדול, יש בו אוקיינוס קטן טנטון. המגלשה חושה בעמון, בארבע אחרות.